עכשיו אני שמתי עם הכלב שלי לחוץ. יאללה. תראו אותו. תראו את החמוד הזה. תקשיבו, לכל הראש שלי נראה עכשיו שחום בזה, אבל עכשיו תראו את הצבע הביתי. הצבע הביתי זה הצבע האור הזה. הצבע שהשתזפתי זה זה. אתם רואים את ההבדלים? אם תראו למשל את הגב שלי, אתם תראו אותו אתם תראו אותו לבן, אפילו יותר מזה. בוא נבדוק אם יש דואר שנייה. שנייה, נשאר עוד שלוחה. אין דואר. נו. אוכלת סוכריה, זה לבוא שקטה. אתם יודעים שעוד מעט קונים לי 6 לבובואים? ותעלו לייקים שאני אפיל עוד דברים. כשאני אעלה הביתה אני אפיל את כל הדברים שהם עברו את הלייקים, שכבר עשו לייק בשביל זה, יאללה. אוקיי, טוב, הסרטון כמעט נגמר לי, אז ביי ותעשו לייק שאני אפיל דברים. ביי!